שלום וברכה לכולם. יום שישי, ערב שבת קודש, פרשת נוח. אני מזכיר לעצמי על הדרך, חברים, יום שישי קצר. אמנם זה עדיין שעון קיץ, שבוע הבא כבר בעזרת השם זה יהיה שעון חורף. אבל עדיין, גם עכשיו, השקיעה מוקדם. להכין את הכל מוקדם, להיות מוכנים מוקדם. שהאווירה תהיה טובה בבית, גם ביום שישי, גם היום. גם בשבת עצמה, שהסביבה שלנו, גם אנחנו אישית וגם הסביבה שלנו, נאהב את היום שישי, נאהב את השבת. נחכה לשבת, אך מתי שבת, איזו אווירה טובה בבית. חברים, פרשת נוח, פרק ח', פסוק א', אחרי המבול, אומרת התורה, ויזכור אלוהים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוהים רוח על הארץ וישוקו המים. הקדוש ברוך הוא זוכר את נוח, זוכר גם את כל החיות והבהמות שיש בתיבה, ואומר, זהו, נגמר המבול. של רבנו הרוחיים הקדוש, מה זה בהזכור את כל החיה ואת כל הבהמה? בהזכור לוקים את נוח. לכאורה נראה כאילו שבלי החיה והבהמה, לא מספיק הזכויות של נוח לצאת, של נוח לצאת מהתיבה. צריכים גם את הזכות של החיה והבהמה, והרי זה לא ככה. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו הרוחיים הקדוש, זכותו תגן לנו כל ישראל, אמן. דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא רוצה, התורה רוצה להגיד לנו, שבלי קשר לנוח, עצם החיה והבהמה, הקדוש ברוך הוא זכר אותם והוציא אותם מהטיבה. וכו חומר, הזכות של נוח, שגם החיות האלה הם זכות לצאת. פירוש שני, אומר רבנו אור החיים הקדוש, ויזכור אלוקים את נוח, ואת כל החיה ואת כל הבהמה, לא הכוונה שהוא זכר את החיה. הוא זכר את מה שנוח הצדיק עשה בתיבה עם החיה והבהמה. איך הוא השקע כל אחד בזמן, איך הוא יחיל כל אחד בזמן. כתוב שנוח לא נח לרגע. בתיבה, כל הזמן טיפל בחיות, טיפל בבהמות, את המסירות הזאת, ואת הקושי הזה זכר לו הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר המדרש, וכתוב הישאר אח נוח, מה זה אח? כתוב שיום אחד הוא איחר לאריה את האוכל בטיפת זמן, האריה הקיש אותו. זאת אומרת, את זה, את המסירות הזאת, מידת החסד הזאת של נוח, הקדוש ברוך הוא זוכר לנוח, וזה הכוונה ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה, את החסד שהוא עשה עם החיה. שם מזכנו לעובדו בלבב שלם, שיזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, שבת שלום ומבורך, ובשורות טובות.